רציתי לדבר בכלל על נושא של מדיטציות. יצא לי השבוע לקרוא כמה דברים על מדיטציה. וקודם כל מה שהיה לי מאוד מעניין לקרוא שם, שאולי אתם יודעים, אבל אני לא כל כך מסתובבת הרבה באינטרנט, זה שבאמת כן עושים כל מיני מחקרים ובדיקות לראות באמת עד כמה מדיטציה באמת משפיעה על אנשים. וקראתי שם שעשו בדיקה ב-MRI, מוח של אנשים שעושים מדיטציות ושאנשים שלא עושים מדיטציות, וראו שיש ממש שינוי. זאת אומרת שיש בהחלט במדיטציה, מעבר לתחושה הנחמדה שלנו הנעימה, יש באמת משהו שבאמת זה מאוד משפיע עמוק על המבנה של המוח. וגם ניסו אז לבדוק אם לא רק אנשים שעושים מדיטציות מאוד עמוקות, אלא מדיטציות קצרות של 5 דקות, 10 דקות ביום, אם זה גם יכול להשפיע. כי בעולם המערבי אנשים לא יעשו מדיטציות כמו, אולי בקטע דתי, אבל כבר שצרנו זה לא מתחבר לשום קטע דתי, אז אנשים לא יעשו מדיטציות באורך או בעומק כמו שעושים במזרח, אז ניסו לבדוק על אנשים שלא עושים מדיטציה, שיתחילו לעשות מדיטציות קצרות, לראות אם יש לזה גם השפעה. וכשבדקו גם אצלהם ב-MRI, ראו שגם כאן היו שינויים. זאת אומרת, גם מדיטציות קצרות, אם אנשים יעשו ביום כמה דקות, תהיה לזה השפעה מאוד טובה. זאת אומרת, יש ממש הוכחות שמדיטציה מאוד עובדת, מאוד חזק עלינו, ואז נשאלת השאלה, אז למה לא עושים מדיטציה? פה אין לי תשובה. למה באמת לא משתמשים בזה? כשבאמת יודעים שהיום אחת התרופות הכי טובות לה, חולי המערבי של העולם שלנו, זה באמת מדיטציה לעשות. ואז כאן במדיטציה יש כל מיני סוגים, תחת המילה של מדיטציה, שזה איזשהו מין התאמנות מנטלית שאנחנו עושים לעצמנו, אז יש כל מיני סוגי מדיטציות, לכל קוראים מדיטציה ויש כל מיני סוגים. ומה שעניין אותי, כשראיתי את הסוגים, ניסיתי להבין איפה יושבת המרכבה, והבנתי שהמרכבה עושה כאן משהו, שהוא מאוד חדשני ביחס לתפיסות המדיטטיביות שקיימות פשוט. יש סוגים של מדיטציות שהן באמת בכיוון של דמיון מודרך, שהן פחות בקטע רוחני, הן יותר באים בכיוון הפסיכולוגי, כמו המיינדפולנס או NLP נגיד, NLP שלוקחים את הדמיון מודרך כדי באמת להטמיע לאנשים איזשהו שינוי בתפיסת עולם, בצורת חשיבה, לשחרר כל מיני דברים שדפוסים אצלם, שהם באמת, ה-NLP באמת עובד על רמת ההכרה. ומנסה לעשות שינויים דרך רמת ההכרה, ומה שמאוד מיוחד בדמיון מודרך, שזה הכי קל. זה הטכניקה הכי פשוטה של מדיטציה, שמתאימה לכל אדם. דמיון מודרך. NLP. אמרתי הרבה קוראים, עושה שנשמע אחורה את ההקלט. אחר כך תשמעי, תחזירי אל המילה. אבל הטכניקות של דמיון מודרך הן באמת הכי מהירות, הן מאוד פשוטות לעשייה, הן מתאימות לכל אדם, גם מי שלא עושה מדיטציות ישר יכול להתחבר לזה, ומאוד אפקטיביות. זאת אומרת, רואים אצלם תוצאות בצורה מאוד מהירה. אבל הם באמת עובדים בלבל הכרתי, כי הם לא נושקים ברמה הרוחנית. זה באמת יוצא יותר מהכיוון של, בואי נגיד, הפסיכולוגיה לקחה טכניקות מדיטטיביות שזה מצא חן בעינה וגילתה, שזה בהחלט יכול להיות מאוד אפקטיבי והתחילה להשתמש בזה. אני חושבת שמה שמיוחד במדיטציות של פרח החיים, לעומת נגיד NLP ומדיטציות כאלה של דמיון מודרך, שבמדיטציות של פרח החיים יש שילוב רוחני. הוא לא עובד רק ברמת ההכרה, אלא הרמה שם באמת להכניס לתוך התהליכים, נגיד בסופו של דבר הילינג, שאתה מקבל אנרגיה, או שאתה באמת מתחבר לאיזשהו תקשור בתוך התהליך הזה, או שאתה מתחבר לאיזון של האנרגיות שלך, מעבר לתהליך המדיטטיבי הרגיל של ההנחיה, אתה גם מתחבר לאיזשהו לבל נוסף שהמטרה שלו היא באמת יותר להתחיל לעשות תהליך רוחני. זה בקטע של הדמיון מודרך.
לעומת זה שאת כל המדיטציות שהן במקור, הן בעצם המדיטציות העתיקות ביותר, שהן באמת מדיטציות שהן עסוקות לא פחות בקטע של דמיון מודרך לעשות תהליך פסיכולוגי, אלא באמת להביא את עצמך למקום או של מיקוד או של שחרור, אבל בצורה מאוד טכנית, כמו נשימה, אתה מתרכז במשהו. דבר אחד, ואתה כל הזמן חוזר אליו, וזה עוזר לך לשחרר אולי את המחשבות, או להביא את עצמך או למיקוד, כי אתה מתמקד בדבר מסוים. ואז זה או יכול להיות או בתחושות פיזיות, כמו נשימה, כמו דופק, כמו להרגיש את הגוף, להרגיש את הגוף, אנרגיה הולכת וחוזרת. זה ויפאסנה, או טכניקות ברמה הזאת. או שבאמת להתמקד באיזשהו חפץ חיצוני או פנימי. נגיד להתמקד בראייה, אם זה על נר או על איזושהי תמונה, או איזשהו חפץ מסוים שאתה מסתכל עליו כל הזמן, ואתה מתמקד בו, אתה רוצה לך כך עיניים, אתה גם יכול לדמיין אותו בתוך הראש שלך, וזה כאילו גם אמור להביא אותך לאיזושהי מטרה של שחרור מאוד גבוה. המדיטציה יוצא להרבה יותר קשה, כיוון שאין הנחיה חיצונית, ומאוד קל לברוח מהם כל הזמן על ידי המחשבות. ופה התרגול לעומק הוא מאוד מאוד חשוב. אלה באמת מדיטציות שהן באמת באות מהמקום היותר הדתי אולי, במקור שלהן, בודיסטי או... ובאמת... לא, אבל אני מדברת, זה בא מאיזשהו מקום יותר רוחני. כי המטרה באמת של המדיטציות האלה, זה לא להביא את עצמך למקום הכרתי של יותר שמחה ורגיעה, להביא את עצמך באמת למקום של התעלות מעל החומר, להגיע להערה. זאת אומרת, המטרה של התרגילים האלה הם באמת להביא אותך להשתחררות מתוך האחיזה הפיזית. יש פה איזשהו אלמנט רוחני. זאת אומרת, המטרה הסופית באמת להביא את האנשים למקום של הערה רוחנית. וכאן גם נכנסים מודרות, תנוחות ידיים, צורת ישיבה, מנטרות. מילים שאנחנו אומרים כל הזמן, שהמטרה שלהם לחזור על המילים בצורה טכנית, אבל זה ייכנס לתוך ההשפעה, לתוך התת מודע שלך, שבכל מיני מקומות זה יכול להיות מנטרות, או מילים, או משפטים, או אצלנו תפילה. זאת אומרת שזה גם סוג של מנטרה, אתה חוזר כל הזמן על אותם מילים, על אותם מזמורים, על אותם דברים, שהמטרה אמורה להיות, כאילו בדברים האלה צריך להיות במילה הזאת, או בטקסט הזה, איזושהי משמעות מאוד עמוקה שבאמת עוברת לתוך התת מודע. אם יש בתפילות שלנו כן משמעות או לא משמעות, אני לא יודעת כאילו מי כתב ומה באמת עמד מאחורי הכתיבה והבחירה של התפילות המסוימות, אבל זה המטרה שלהם, שבאמת המטרה בסוג הזה, מטרה היא רוחנית להביא להערה. ואז אני באה לכיוון של המרכבה. אני אומרת, אוקיי, איפה נכנסת המרכבה? המרכבה בעצם משלבת כמובן מודרות, היא משלבת הדמיה, שאנחנו עוקבים אחרי השדות של האנרגיה ואנחנו ותנוחה שיש לנו, כן, והפעלה שאנחנו עושים פה, כל מיני דברים כאלה. אבל מה שמאוד עמוק בתוך המרכבה, שהיא מאוד טכנית, אנחנו לא מתמקדים במשהו חיצוני, אנחנו מרגישים משהו פנימי בתוך עצמנו על ידי מדיטציה שהיא מאוד פשוטה. זה לא לעמוד שעה ולדמיין איזושהי דמות כדי להגיע להערה, אלא אתה עושה את זה דקה או שתיים, ואתה מתחיל להניע שדות אנרגטיות, ובעצם כאן אנחנו יוצרים בעצם סוג חדש של מדיטציה שהיא מדיטציה אנרגטית. היא לא קשורה לאיזשהו משהו חיצוני או פנימי, או מחשבות, או משהו כזה, למרות שאנחנו משלבים לזה, מוסיפים לזה כל מיני בקשות, או מוסיפים לזה. אבל בסופו של דבר, המטרה של המדיטציה הקטנה הזאת היא הילינג. אנחנו מצליחים לפתוח שערים ולקבל אנרגיה מאוד גבוהה, שאני חושבת שהדרך שלה, הטכניקה הזאת, המטרה שלה היא שוב להגיע להערה, להגיע לתהליך רוחני שמאוד גבוה, וזה מאוד קצר. זאת אומרת, אנחנו יכולים להגיע בתקופה מאוד קצרה, בטכניקה מאוד קצרה, להגיע לאיכויות מאוד גבוהות רוחניות. ויש כאן איזה משהו שהוא מאוד חדשני בלבל של, כשאנחנו מסתכלים על טכניקות מדיטטיביות שנעשו במהלך אלפי השנים, אז יש כאן איזה משהו שלפי דעתי הוא מאוד חדשני, כי הוא נוגע, הוא מתחיל מהרוחני לארץ. זאת אומרת, אם כל המדיטציות היו מתוך הלבל הארצי,
להתנתק מהעול של מהקושי של החיים ולהתנתק מהמציאות ולהתנזר ולהתעלות מעל המציאות כדי להגיע להערה, פה אנחנו יצרנו סיפור אחר לגמרי. אנחנו יצרנו כאן איזשהו תהליך שהוא בא מלמעלה, הוא בא מתהליך רוחני, והוא יורד לתוך הממד הפיזי. אם הייתם חושבים, אם היינו עושים הרכבות, כמו שעושים כל מדיטציה אחרת, מודטים, עושים את זה כמה פעמים ביום, תחשבו שכמה פעמים ביום היינו יושבים ועושים את המדיטציה שאנחנו עושים עכשיו פעם בשבוע, איזה עוצמה הייתה לדברים האלה. והנה זה בהתחלה שאמרו שזה מסוכן יותר מדי. בגלל העוצמה שלה. כי אנחנו לא היינו יכולים להכיל את האנרגיה. תראי איך זה גבוה, כי זה בא מלמעלה למטה. כל התהליך הלמידה המדיטטיבית הזאת בכלל לא בא מהממד הפיזי. זה בא כתקשור. זה ידע שהגיע מלמעלה ולימד אותנו לעשות את המדיטציות האלה. אז התהליך פה באמת מאוד מואץ. ולכן העוצמות שלהם מאוד חזק. אנחנו לא סתם כאילו נרדמים באמצע המדיטציה. כי הסיפור של המרכבה הוא בכלל הילינג. יש תקשור ויש זה ויש זה, אבל כל הסיפור העיקרי כאן זה באמת לקבל אנרגיה של ריפוי מאוד גבוה, להתחבר לקודים האלה, וזה עושה משהו שאנחנו אפילו עוד לא יודעים מה זה עושה לנו. ואני חושבת שזה אחד הדברים המיוחדים בכל התהליך הזה שאנחנו עושים כאן, כי כל התהליך שלנו, נכון שפרח החיים נוגע קצת במודעות עצמית, כי אתה חייב את התהליך הראשוני הזה, למרות שהיום הוא כבר לוואי, ככה ככה משאר קופצים לתקשור, שהוא כלי מאוד חשוב, וכל התהליך שלנו באמת תהליך רוחני להגיע לאיזושהי התעלות, איזושהי הערה, הערה של אור, הערה אנרגטית. זהו, זה מה שרציתי להגיד. כלומר, בסופו של דבר, הטכניקה שאנחנו לומדים אותה ועושים אותה, היא כמו איזשהו מין מנגנון פתיחת שער. זה כמו שנניח, אם אפשר לדמות את זה, כן, זה להגיע כמו שאלי בבא והשוטה שבא לה, כן, ששמת ייפתח, אז אנחנו עושים את המרכבה, ואחרי זה את הזה גדולה, ואנחנו אומרים, טוב, עכשיו אנחנו מתחברים, או איתן אנחנו פותחים איזשהו ערוץ אנרגטי, איזשהו שער, ורק אז אנחנו בעצם מתחילים לספוג את כל הידע ואת התקשור וזה, אבל מה שקודם, החלק הראשון, זה רק, נקרא לזה, הטקס הפתיחה, או מנגנון הפתיחה, וזה פחות מדיטטיבי בעיניי, זה כאילו, כי אני בדקות האלה לא נמצא במין גלי, לא יודע, גלי אלפא כאלה של מדיטציה, אלא יותר... גם כשאתה מסתכל על נשימה. יותר מרוכז בטכניקה ובנשימה ובלעשות את השלבים, רק אחר כך, אחרי שזה נפתח ואנחנו מתחילים להתחבר על הצ'קרות, רק אז אני נותן לעצמי כאילו באמת להיכנס למצב המדיטטיבי, שזה... ודאי, כן, כי זה טכניקה. טכניקה להגיע לתהליך, לאיזשהו... זה לא, המדיטציה לא מתחילה מעט, כאילו... כל דבר לא מתחיל מעט, כל דבר הוא טכניקה. אבל כל דבר הוא טכניקה. גם אם אנחנו מסתכלים על נר כדי להגיע לשחרור, התחלה היא טכניקה. אתה מסתכל ומתרכז בנר. אם אתה מתרכז בנשימות, בהתחלה זה טכניקה. עד שלאט לאט אתה מאבד את התחושה. של הגוף וכל של כל המציאות הפיזית. תמיד מתחיל מטכניקה. הרי כל מדיטציה היא סוג של טכניקה כדי לעשות משהו מנטלי אחר בתוך החשיבה, לפתוח לנו יכולות אחרות. אז גם כאן, רק כאן זה נורא מהיר, זה לא כל כך מסובך. יש כאן משהו נורא נורא פשוט. סכנה היא שמרוב שזה פשוט, אנשים לא יבינו את העוצמה של זה כי אנחנו מבינים דברים מסובכים. אנחנו לא מבינים עד כמה זה פשוט ועד כמה זה עוצמתי. זה כאילו מדלג על מלא שלבים. שבדרך אחרת, אני אפילו לא יודעת אם יכולים להגיע לזה. טוב, אבל מצד שני, עובדה שאנשים לא מסוגלים להכיל תדר כל כך עוצמתי וגבוה. כי הרבה אנשים שבאו וניסו ולא המשיכו. זאת אומרת, יש פה כן משהו ש... גם גופנית וגם אולי רוחנית, צריכים להיות מוכנים ומסוגלים לספוג את ה... טוב, כמה שנים אנחנו כבר... כאילו, לעמוד מול השער ולספוג את כל העוצמה הזאת שעודת. אני חושבת
כשאתה עושה את הטכניקה הזאת, אז יש לך ערוץ שיכול להכיל את מה שאתה יכול להכיל באותו רגע. זאת אומרת, אם יהיו פה שני אנשים, נגיד, אני חושבת את זה, נגיד עכשיו, תיפתח קבוצה של מרכבה. נגיד שהם ישבו פה וכולנו נעשה את אותו תהליך. אין ספק שהחוויה שלהם תהיה חוויה שונה משלך. כי היכולת שלהם עדיין לתעל את האנרגיה, כאילו התעלה שלהם עדיין היא תהיה יותר קטנה, נגיד מהערוץ שלך. אז אתה יכול להכיל אנרגיה בתדר אחר מהם, כי המרכבה היא הטכניקה. אבל ככל שהם יתרגלו יותר ויותר ויותר, הערוצים שלהם יתרחבו. עכשיו זה תהליך מאוד אישי ואינדיבידואלי של כל אחד ואחד. עד כמה הוא יכול לספוג את זה ועד כמה הוא לא יוכל לספוג את זה. יש אנשים שבאותו רגע לא יוכלו בכלל להכיל את זה, כי הם ירגישו שזה... ירגישו אולי, אולי לא... ייקח להם זמן להתייצב בתוך התהליך הזה. יש תחושה אבל... שאם אני מנסה לשוות את זה רגע ללמוד שזה לא אותו דבר, לרייקי. לרייקי. אוקיי. אז אם כמו שאת אומרת, זה בעצם חלק מהאנשים שיבואו, יקבלו את המעט, והם ייקח להם זמן לתרגל בשביל... זאת אחת הסיבות שהם באים לפה והולכים. אז או שהם מקבלים בבת חד... לא, קודם כל, כל מי שבא לפה לא ידע לעשות מה קודם. לא משנה, אבל הם לא, זה לא משך אותם. זה לא משך אותם להמשיך לבוא. ואני חוששת שאם תתחילי ואנשים לא יהיה להם איזשהו בסיס, הם לא ימשיכו את זה. זה לא כמו ריקי, היית ביומיים יצאת והרגשת בידיים, היה לך חם, הרגשת, עשית משהו, איזשהו שינוי. אנשים בעולם היום, כמו שאתם מצליחים אינסטנט, יושבים, אם לא, אני חוששת, שילך לאיבוד, אם את תיכנסי איתם רק לטכניקת המרכבות. לא, הם מקבלו ומקבלו, כמו שאתם את הצינורות שלהם עדיין, לא פתוחים מספיק. את צריכה... את תאבדי אותה. מה הם עשו? הם עשו תקשור? אתם משכים איזשהו תהליך. הם עשו פרח החיים, הם עשו קורסים שלו. זה לא מספיק. הם באים איזשהו... זה לא, אבל זה לא מתחילים. זה רק נוגע, כלל הנגיעה. כן, ואז הם ילמדו את הטכניקה של המרכבה, ואז יתחילו לתרגל את המרכבות. הם לא יתחילו לתרגל. מי שלא יתרגל, אז זה לא ימשיך. אז זה לא יעשה לו את זה, אבל מי שימשיך, אני כל קורס אומרת, גם אנשים שנגיד לומדים פרח החיים, אוקיי? פרח החיים לא עשה להם שום דבר. אם הם לא יבואו אחר כך כל שבוע ויתחילו לתרגל, זה הסיפור. הסיפור התרגול זה לא הלמידה. אנשים אצלנו, אנחנו רגילים שאתה לומד, זה העיקר בשביל תעודה. ולא מבינים שהלמידה פה היא רק ההתחלה. הסיפור שלנו זה התרגול השבועי שאתה בא כל שבוע, שאתה עושה את זה בבית, לא אכפת לי, אבל אתה חייב פעם בשבוע להתקדד, להתחבר, לקבל את האנרגיה, אתה עובר תהליך. התהליך נעשה רק על ידי העבודה, לא על ידי הלימוד.